מאחר וזה אחד הפחדים הכי גדולים של האדם, בואו נדבר רגע על פרנסה. למה זה קורה? למה יש לנו חרדות, חששות ופחדים לגבי מה יקרה בעתיד? כמובן שהכל מגיע מתוך מקום הישרדותי. זאת אומרת, אם אני לא ארוויח כסף, לא יהיה לי אוכל. האוכל בסוף, אם לא יהיה לי אוכל אז אני אמות, נכון? והכל נובע מתוך המקום הזה. כי האדם הוא קודם כל, הדבר שהכי יניע אותו בעולם זה לשרוד. עכשיו, כשאומרים לבן אדם, למה אתה לא מגשים את החלומות שלך? הוא יגיד, בגלל שאני מפחד. מה אם זה לא יצליח? מה יקרה אם פתאום עכשיו אני אאבד את כל הכסף, אני אאבד את כל ההון שצברתי ואת כל מה שאני עומד להשקיע במרדף אחרי החלומות שלי. עכשיו, מה כבר יכול לקרות? בואו נחשוב על זה, בואו ננתח את זה. כי אם אנחנו כבר מפחדים ממשהו, בואו רגע ננסה לנתח את הפחד ולהבין מול מה אנחנו מתמודדים פה. בסדר? מה כבר יקרה? 0 בחשבון בנק, אוקיי? מה קרה? חוב של 100,000 שקל, של 500,000. מה קרה? זאת אומרת, כשאני אומר מה קרה, אולי, אני יוצא מתוך נקודת הנחה שזה לא מפחיד בכלל ולמי אכפת, אבל בואו נלך על המחשבה שלכם, של כל מי שמפחד וחושש ללכת אחרי החלומות שלו ולנסות, לא יודע מה, מילה מפחידה, להגשים את עצמו. מקסימום, תתחיל לעבוד. בכל מקום, תמיד יש עבודה, לא משנה איפה, אז אולי קצת תצטרך לרדת מהאגו שלך, בסדר? ותלך לעבוד בסופר, במקסימום. לא הצלחת, נכשלת לגמרי, 0 שקל או חובות. תעבוד איזה חודש-חודשיים, תתחיל להחזיר את הכסף. אתם יודעים, מרוויחים בחוץ 6 במקרה הכי גרוע, וחוב מקסימום יהיה פה איזה 2,000 שקל או 3,000 שקל בחודש החזר לבנק. מה כבר קרה? אז תחיה באוטו שלך בשביל לא לקחת שכר דירה. מה כבר יקרה? מה כבר יקרה? למה אנחנו חושבים ואנחנו מרגישים כאילו אנחנו איזה חתול בג'ונגל שיכול לבוא לו עכשיו אריה ושור ותנין וכולם יכולים לטרוף אותנו? מאיפה באו כל הפחדים האלה? קודם כל מי שהולך עם בורא עולם ומי שהולך בעקבות הייעוד שלו מקבל כל מה שהוא צריך. כל מה שבן אדם צריך בשביל ללכת בדרך שלו הוא מקבל. אנשים שרדו את השואה. בשואה נשלח אוכל לאנשים שהיו בשואה, ליהודים ולכל מי שהיה בגטאות, היה אוכל. שרדנו במדבר. אנשים שורדים בכל מקום. שורדים מהחלל, מכל מקום שהוא היוצר מחיה את היצירה שלו ואת הבריאה שלו בכל רגע נתון. ככה שאם הוא דואג לדגים מתחת למים, ואם הוא דואג לכל תנין ולכל חתול ברחוב שהוא צריך להיכנס לתוך פח זבל כדי לשרוד, לא כמונו הולכים עובדים בסופר, בקטנה עובדים, חברת ביטוח משהו, תמיד מחפשים עובדים. אז מה כבר יקרה? קודם כל הוא יחלקל אותנו והוא יפרנס אותנו, ואנחנו נקבל את כל מה שאנחנו צריכים אם אנחנו הולכים בייעוד שלנו ואם אנחנו לא עושים דברים שהם נגד הרצון שלו. אז ברור שאם אנחנו הולכים נגד הרצון שלו, אנחנו לא נקבל ממנו את כל מה שאנחנו צריכים לקבל בשביל ללכת בדרך שלנו. אבל ממה כבר יש לפחד? מה כבר יכול לקרות? תשאלו את עצמכם, מה יכול לקרות אם אני אעשה את הצעד הזה והזה? מה כבר יקרה? אני אתחייב לדברים, אני לא אצליח? בסדר, מקסימום, נחזור קצת אחורה, נעבוד איזה תקופה, נחזיר את הכסף, נתייצב. אבל שום דבר לא צריך להיות בעייתי, וזה עוד אחרי שאנחנו, נגיד, לא מאמינים בהשלך על השם יאהבך והוא יחלקה לך. נגיד שזה קשה לנו, קשה, זה רמה ענקית של ביטחון. אבל גם אם אף אחד לא ידאג לנו, וגם אם ניפול, וגם אם לא יהיה מישהו שיחזיק אותנו, למרות שזה יקרה, לא יקרה